שירה! מזל טוב! רק 120! שיהיה מזל טוב לנו מול הלב! מאחל לך המון מזל! הוי! הו, שירוש, אוהבים אותך יפה שלי ומתגעגעים אלייך מותק. החיים פה לא אותו דבר בלעדייך. הו. שירה! שיהיה המון מזל טוב, ובילד שמח, הרבה אושר ואושר, חיים טובים, מתגעגעים אלייך. שירה וילנסקי יקירתי, מזל טוב חיים שלי, שיהיה לך המון מזל טוב, ובילד שמח, אושר ובריאות והצלחה ואהבה ופרנסה וכל מה שאת רוצה, אני אוהבת אותך ומתגעגעת אלייך בטירוף. שירה מזל טוב! שירה, יש לך יום הולדת? מזל טוב. אני רוצה לאחל לך המון הצלחה, שתמשיכי להיות מקסימה כמו שאת, שתמשיכי לשחק ולהביא המון שמחה לכל הילדים בישראל. אני אוהבת אותך המון, נשיקות. Hello Shira, happy birthday, come back soon. Yo man, turn off the light, I gotta go to sleep. שרשריטוש, מתגעגעים אלייך. לחברים, מהר. מה מהר? אם אין לה זמן, מהבים עם חג שמח. תמחקו את